שלום כולם, כאן בועז פיילה, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-31 במרץ 2016, יום חמישי היום, ירח בגדי במשולש לווסטה. המשולש הזה יגיע לסיוע פחות או יותר ב-2 בצהריים. יום של עשייה, יום של הליכה אל כיוון ההתחייבויות שלנו, להגשמת המטרות שלנו, לדברים שאנחנו רצינו להשיג. כל הדברים האלה שעמדו לנו בראש ובלב, זה יום מצוין ללכת לכיוונם. זה מצוין לעשות את המסלול הזה שאנחנו צריכים לעשות כדי להתקדם בחיים. זה יום טוב בעצם לקדם את כל מה שאנחנו שואפים להשיג. זה יום טוב לסיים את השבוע בצורה מוצלחת עם הספק. יש גם משושה לנפטון היום בשמיים שעוזר לנו להנות תוך כדי, שעוזר לנו להיות יצירתיים תוך כדי. זה יכול להיות יום נהדר מהבחינה הזאת. החל מאחר הצהריים כבר פחות נוח. בשש בערב מגיע לסיוע המרובע בין הירח לשמש, זמן שאנחנו צריכים יותר להיזהר מקונפליקטים בין גברים ונשים בחיים, ובכלל מקונפליקטים בין הצדים הזכריים והנגבים גם בתוך עצמנו, בין הצרכים הרגשיים שלנו להתגשמות האגו שלנו. זה זמן שהוא פחות נוח מהבוקר והצהריים. מרקורי בתלה בצמידות לאורנוס, דיברנו על זה, זמן של המצאות, זמן של גאוניות, זמן שאנחנו יכולים לחשוב בו בצורה אחרת, ייחודית, מתקדמת. זמן חשוב לנסות ככה להיות יצירתיים ולצאת מהקופסה. שיהיה לנו סוף שבוע מדהים, תודה שהקשבתם ולהתראות.